אני חייב לומר שהצעת האי אמון הזו של הרשימה המשותפת היא שיא השיאים של הצביעות. אני חייב לומר שאתם מצליחים לשבור פעם אחר פעם את שיאי הצביעות בכנסת הזו. שבת פה חבורה של חברי כנסת שמקבלת שכר מאזרחי ישראל ומכספי המיסים שמשלמים אזרחי ישראל, ונראה שאתם חושבים שאתם הנציגים של חיזבאללה וסוריה. גם בדברים של חלקכם אחרי מה שהרה בסוף השבוע, וגם אם אנחנו מסתכלים על מה שאתם עושים. עשייה זו עשייה ששתי מפלגות ממנה, בלד וחדש, גינו את מדינות המפרץ. אתה יודע בגין מה, אדוני היושב ראש? הם גינו את מדינות המפרץ ואת סעודיה מאחר שהם החליטו לקבוע שהחיזבאללה הוא ארגון טרור. אותו חיזבאללה שמנסה לאיים לא רק על הגבול הצפוני של מדינת ישראל, על כל מדינת ישראל, עם טילים ורקטות וניסיון יש שם רעש בצד שמאל שמפריע לנועם, בבקשה. זו הרשימה הזו שביום העצמאות הלכה להניח זר על קברו של מי, אתה יודע, אדוני יושב ראש? על קברו של עזדין אל-קסאם, אבי התפיסה של הטרור כנגד היישוב היהודי והאלימות כנגד היישוב היהודי. זו עשייה שממנה וחבריה הלכו ועמדו דקה דומיה לזכר החללים, חללים ישראלים, לא, מבחינתם, אותם מחבלים שנהרגו כהתאבדות או כחלק מהפיגוע שלהם, לזכרם הם הלכו לעמוד דקה דומיה עם משפחתם. זו עשייה שאחד מחבריה אומר בשידור שמבחינתו דגל ישראל הוא סמרטוט, וזו עשייה שרק אתמול חברת עשייה הזו שעמדה כאן מעל הבמה הזו כדי להציג את הצעת האי-אמון הלכה ולוותה שני מיועדים לשירות לבסיס קליטה ומיון, תוך שהיא קוראת להם מה? תגידו לא לשירות, ומסיתה ומשדלת שלא לשרת בצהל. אגב, מה שמהווה, גברתי, רק שתדעי, מה שעשתה אותה חברת כנסת מהווה עבירה על סעיף 109 של חוק העונשין. זאת עשייה הזו שיושבת כאן, מקבלת שכר מאזרחי מדינת ישראל, וכנראה חושבת שהיא נשלחה לייצג את החיזבאללה ואת הסורים. ואני חייב לומר בהקשר הזה, שאם כבר העליתם, ואני אומר את זה לסיכום, ואני אומר לכם שיושבים כאן, אתם יכולים לחייך, אבל אם אתם רוצים לדבר על סוגיה הומניטרית, אם אתם רוצים לדבר על סוגיה הומניטרית ברצועת עזה, אז אני אגיד לכם איזה סוגיה הומניטרית יש שם. יש שם אזרחים ישראלים, ויש שם חיילי צהל שמוחזקים בשבי, בלי שהצלב האדום אפילו זוכה לבקר אותם, או בשביל לקבל שביב של מידע. זו סוגיה הומניטרית. לא הקשקושים שאתם מעלים פה. כמי שדואג למצב הומניטרי בעזה, זה דווקא מהצד הזה, ולא מכיוון, לא הארגון טרור ששולט בעזה, וגם לא החברים שלכם ממצרים, שאולי ידברו בטענות אליהם, למה הם לא פותחים את המעברים? תודה רבה. כי ברגע שהמעברים האלה פתוחים, אדוני, עובר דרכם טרור. וזו הסיבה שהמעברים האלה סגורים. אני מציע שתתעסקו בסוגיות הומניטריות שעוסקות באזרחי ישראל, ולא בחיזבאללה ובסוריה. תודה, אדוני. תודה רבה לך.